פעם ראשונה התגרשתי אחרי 5 שנים, פעם שנייה אחרי 1.5 חודש. שימו לב, יש עקומת למידה בדבר. או לא בטוח שיש למידה, אבל עקומה, משהו קרה. אני ואשתי השנייה נסענו לבית הדין הרבני כדי להתגרש. עכשיו, עומד שם דיין, ואז פותח את תעודות הזהות שלנו. אצלי היה כתוב גרוש, כי עדיין לא הספקתי לעדכן בכלל את הנישואין, ואצלה היה כתוב רווקה. אז הוא אמר לנו, תקשיבו, אתם עכשיו נוסעים למשרד הפנים, נרשמים כנשואים, ורק אז אפשר לגרש אתכם. שימו לב לאבסורד, ביום הגירושין, אני והיא נוסעים למשרד הפנים, באנו לשם לפקידה, והיא אומרת לנו, וואו, נרשמים כנשואים, מזל טוב, איזה זוג יפה, שהאהבה תפרח, כי אני תפרח לעוד רבע שעה, גבירתי. תודה רבה.